היום יצרתי פעילות מדליקה שמפתחת מיומנויות בסיסיות בצורה הכי חווייתית שיש. לקחתי דף מדבקות, הדפסתי בשחור לבן, ואת המדבקות פיזרתי בחלל. שלחתי את הלל למסע חיפוש. היא מחפשת מדבקות, אוספת ומדביקה כל מדבקה בדיוק במקום המתאים. ומה קורה בזמן המשחק? היא מחזקת מוטוריקה עדינה דרך אחיזה, קילוף והדבקה. היא מפתחת יכולת ריכוז והתמדה, כי צריך לחפש, לאתר ולהתאים. היא מגבירה מודעות חזותית ותשומת לב לפרטים קטנים. היא עובדת על מיומנויות של מיון, התאמה וקשר עין יד. היא מתרגלת פתרון בעיות כשהיא מחליטה לאן כל מדבקה שייכת. היא חובה הצלחה מיידית שמעלה ביטחון עצמי. היא מקבלת חופש בחירה שמחזק עצמאות. והכי חשוב, היא לומדת דרך משחק ולא מרגישה שהיא בשיעור. פעילות פשוטה בבית, אפס הכנות וגם חוויה מהנה והתפתחות אמיתית בכל שלבי המשחק. מחכה לשיתופים שלכם, חיושקה.